השלב הראשון בהתפתחות הרצון, האם זו לא בעצם הדרכה להורים? כי הילד הוא עוד קטן, הוא עדיין לא מבין. השלב הראשון לא צריך להדריך. זה קורה לבד. כלומר, ההתפתחות הטבעית של הילד זה שהרצון מתעבה בו יותר ויותר. החינוך תפקידו לכבוש את הרצון, לנתב אותו, להציב לו גבולות, אבל לא מצינו הורים שהתפקיד שלהם זה ללבות את הרצון בילד. אני לא מדבר על רצון למצוות או לרוחניות, כי זה באמת לא טבעי. אבל לא שמענו שהורים צריכים לשכנע ילד להיכנס חנות ממתקים. זה לא ראינו. או לא ראינו שמישהו רוצה לתת לילד אופניים חדשות, והוא לא רוצה לקחת. לא מצאנו את זה, כי טבעו של ילד בשלב האלף זה שהוא רוצה לבלוע את הכל. והסקרנות שלו מגלה לו חסרונות נוספים ושאיפות נוספות שנוצרות בו על ידי תורשה, על ידי חינוך, על ידי סביבה, על ידי ספרים שהוא קורא, והוא פתאום רוצה, ילד קורא על גמל עם כנפיים. אז הוא אומר, אני רוצה שיהיה לי גמל עם כנפיים. זאת אומרת, הרצון שלו לאט לאט מתפתח. בשיעור הקודם, וזה למה אמרתי נכון, כי בשיעור הקודם אמרנו שלכאורה לאור הדברים האלה, קיום מצוות והגבלת הרצון מעכב את ההתפתחות של השלב א'. כי אם אתה אומר לילד לא תגנוב, אם הוא יגנוב הרצון שלו יתפתח עוד יותר, אומר לו אל תגנוב, את זה אסור לאכול. אז אתה בעצם מגביל את הרצון שאמור להתפתח. ואז ענינו שהדרך להגיע אל התאווה לרוחניות לא חייבת לעבור במסלול ההתנסות החווייתית. אם הצלחנו לחנך את הילד בדרך תורה והבאנו אותו להבנה חווייתית שהתורה היא התאווה האמיתית, הוא לא צריך לעבור את כל המסלול. איפה הסכנה? לפעמים אנחנו מחנכים ילדים לתאווה לרוחניות, כלומר להעמדת הרוחניות לפני הגשמיות, והם מבינים שכך, אבל הם לא מרגישים. ואפשר שהם מרגישים שהם מפסידים משהו. ואז כל היסוד של השלב הבית מבוסס על יסודות ראויים. כדאי. איך עושים את זה? איך מפרנסים? איך מלמדים ילד להגביל את איך מלמדים ילד להגיע לשלב הבית של התאווה לרוחניות בדרך תורה בלי סיכונים? הקנאה. נקודת המוצא שעליה צריך לבסס את כל העבודה עם בני אדם, זו ההכרה בעובדה שבני אדם מבקשים ליהנות. זה כל עולמם. ממה ליהנות? זה משתנה מאדם. אבל המטרה שלנו היא ליהנות מהחיים. היא לא להשאיר משהו שהיה אפשר להתענג ממנו ולא התענגנו. מה קורה כשבן אדם מגלה מאוחר מדי שהיה משהו שהוא יכול ליהנות ממנו ולא נהנה? קוראים לזה גיהנום. קרובת משפחה שלנו, נפגשנו איתה. אז היא אומרת לאשתי, את יודעת כמה אני מקנה? אני יש לי בסך הכל שני ילדים. והיום שמסתכלת אחורנית, אני אומרת, כמה הייתי טיפשה שילדתי רק שני ילדים. אז הסתכלתי על כל אלו שיש להם הרבה ילדים, כנשים שמכרו את הפרטיות ואת העצמאות שלהם של מישהו אחר. אבל היום אני בת 60 פלוס, אני מסתכלת אחורנית, ואני רואה כמה ילדים יש לה, כמה ילדים יש לך. ואז היא אמרה את זה. כשאפשר לא רוצים, וכשרוצים כבר אי אפשר. וזה קוראים גיהנום. אבל מה באשר להבנה הזאת, כשמדובר לא על ילדים, על כל החיים? פספסת, החמצת, היה משהו שהיית יכול ליהנות ממנו בקלות, בהישג יד, ולא עשית אותו. קוראים לזה גיהנום. אנשים חושבים גיהנום זה אש, זה הרבה יותר גרוע. היסוד שבני האדם בנויים עליו, זו השאיפה לתענוג. אם הבורא ברא את הנבראים כדי להיטיב להם, מה צריכים הנבראים לרצות? את ההטבה. ולכן כל בני האדם, הנבראים, מחפשים ליהנות.
עכשיו בואו נניח שדני הוא ילד בן 5, ויש לו אחות שקוראים לה שרה והיא בת 6. ודני לא אוהב לאכול. ואמא מנסה, תחבולות, אווירונים, לא אוהב מטוסים. לא רוצה לאכול. אבל כשהסבתא מגיעה, הוא אוכל. עכשיו, מעבר לתסכול שהחמות מחנכת טובה יותר מהקלה, יש כאן עוד שאלה, שאלה של סקרנות. איך היא עושה את זה? אז היא אמרה לה פשוט, בעזרת הקנאה. כשדני לא רוצה לאכול, אני אומרת לו, אין דבר, דני. לא קרה כלום. אתה לא אוהב את זה, זה לא טעים לך. מה שלא טעים לא צריך לאכול. אבל שרה בטח מאוד אוהבת את זה. אז אנחנו ניתן את המנה שלך לשרה. אז הוא אומר, טוב, טוב, בסדר, גם לא יבלת שחי. הוא עוזר לה. לא משכנע אותו, הוא לא טיפש. הוא מבין שהיא מנסה לעשות לו מניפולציה. והיא נותנת לשרה לאכול מהאוכל של דני. האם דני, כשיראה את שרה אוכלת את האוכל שלו, יבקש את האוכל לעצמו? התשובה היא לא. הוא לא אוהב את זה. אבל מה יקרה אם על פניה של שרה תתפשט נהרה של עונג ברמות שהוא לא מכיר? זה שלי! למה? כי כשאנחנו רואים שמישהו נהנה, גם אנחנו רוצים. כשאתה רוצה למכור מכונית, ובא מישהו ומוכן לשלם לך פי שניים משוויה, אתה אומר לו, אני לא מוכר. יש פה משהו. כנראה שיש לי אוצר ביד ואני לא יודע. בדרך הזאת אפשר לעורר תאווה לרוחניות. יש הורים ששואלים, איך אני יכול לעורר בילד שלי אהבה לתורה? כמה אנשים... אני דיברתי פעם עם אחד המורים של הבנים שלי, אז הוא אומר לי, אם אני הייתי יודע איך אפשר לגרום לילד לאהוב את התורה, הייתי מורה, הייתי מלך המורים. התשובה היא מאוד פשוטה. אבא מאיר את הבן שלו לתפילה. הוא לא מבין למה הילד לא קם. הוא רואה שהאבא קם כל בוקר. הוא רואה שאבא הולך לשיעור, אבא חוזר ב5 אחרי צהריים מהעבודה, אוכל, מדבר עם אמא, מפטפצת עם הילדים, הולך לשיעור תורה. אז הילד מבין שתורה זה חשוב. אז למה הוא לא אוהב ללמוד? כי הוא לא נהנה מזה. הוא לא נהנה מזה. זה שללמוד זה חשוב, זה נפלא. גם לצחצח שיניים זה חשוב, אבל הוא לא נהנה מזה. לכן הוא שוכח. אבל מה יקרה אם אבא חוזר מבית כנסת בשבת? הוא בכלל לא מאיר את הילד שלו. הוא נותן לו לישון. הוא בן 12. נותן לו לישון. אל תאיר אותו. אבל כשאתה חוזר הביתה, תדאג שהוא יהיה ער, ותחזור באוויר. תהיה באוויר. שיראו שאתה אחרי חוויה רצינית. וואו. הילד הזה יקום לבד לבית כנסת. מעניין מה לוקחים בבית כנסת שחוזרים ככה הביתה. איפה שנהנים, כשאתה מזהה מקום שנהנים שם, אתה רוצה להיות שם. ככה מעוררים חוויה. וזו התשובה לשאלה שלך. יש חיסרון מאוד גדול ומשמעותי בהבאת האדם אל השלב הבית, דהיינו אל בקשת הרוחניות, בלי שהוא טעם מכל ההנאות החומריות כדי להיות בטוח ששם אין כלום. כי כל פעם יש לו מאחורה איזו מחשבה, רגע, אולי אני מפסיד משהו. אמרתי אתמול למישהו, אמרתי, תראה, האחרונים שמאמינים שעוד יש משהו בעולם הזה, זה החרדים. כשאני פוגש אנשים לא דתיים, אני מדבר איתם על העולם, על... הם מספרים לי כמה הכל שקר. אז מי עוד מאמין שבעולם הזה יש הנאות חומריות? רק אלה שלא חוו אותם. החרדים. רק הם מדמיינים שאנשים שלא מקיימים מצוות או טוב להם. זאת אומרת, המאמינים הם הכופרים האחרונים. אז זה מאוד מסוכן. כי אפשר שהוא יתקדם, אבל עדיין הוא לא ניקה את השולחן מאחוריו. ואפשר שיתהה על הראשונות. אבל אם הבאנו אותו לרוחניות עם חוויה, מי שיודע שבחנות הזאת יש את הממתקים הכי טובים, לא עוצר בחנויות בדרך.
וגם לא חוזר עליהם, כי רק פה יש ממתקים, באף מקום אין. וכשילד מרגיש את זה, הוא מגיע בריא לשלב הבית, בלי להרהר או לתהות על הראשון.